היי בנות, הלקוחה שלי חזרה למילוי בג'ל, אז שייפתי לה את הג'ל, ועכשיו אני בעצם מתחילה את תהליך המילוי. מישהי רשמה לי שהיא רוצה לראות איך אני עושה מילוי בג'ל. עכשיו אני באמת רושמת את כל הבקשות שלכם, ומתי שאני נזכרת ויכולה, אני מצלמת. אז תמיד תרשמו לי בתגובות אם יש משהו שאתן רוצות לראות. לא הספקתי לצלם לכם, צילמתי לאינסטגרם, אבל אני אכניס את זה פה שתוכלנה לראות. אז אני מתחילה כמו תמיד עם הויטה פריימר, רק בציפורן הטבעית. מספיקה טיפה, לא צריך יותר מזה. וברגע שקצת נגמרת לי הטיפה, או במיוחד בגודלים, אני שמה יותר מטיפה אחת. ואני עוברת לטאק. אני מורחת את הטאק ומכניסה לייבוש למכונה לדקה. ואני עוברת לסטפ 1. ואני מתחילה לעשות מילוי. בעצם מילוי בג'ל, בניגוד לאקריל, אנחנו שמות כדור היכן שצמח. אבל בג'ל, אני כמובן מורחת על כל הציפורן, וזה בעצם המילוי, פשוט וקל, בלי הרבה סיבוכים. כשהלקוחה חוזרת, אז היא חוזרת כמובן עם הלק ג'ל או עם הצבע ג'ל, ואני יודעת שהרבה בנות כשהן משייפות הן לוקחות אחרי זה פצירה ומעצבות צורה. אין צורך, חבל לכם על הזמן. למה? כי תמיד אחרי הנחת החומר אנחנו במלא משייפות. אז עדיף להשאיר את השיופים האלו לסוף מאשר בהתחלה. פשוט ברגע שאתן מתכננות את זמן המילוי או הבנייה ללקוחה, אתן מגיעות למצב שאתן בהחלט יכולות לקצר זמנים ולסיים עבודה תוך שעה. בהנחה שאין פה קישוטים ואין פה משהו מורכב. לכן תמיד צריך לחלק את העבודה מבחינת זמנים. אתן לא מבינות כמה זמן זה חוסך שאתן עושות את החלוקה הזאת, חלוקה נכונה. עכשיו אחרי שהג'ל מתייבש במכונה ואני אמורה לנטרל אותו ולעשות שיופים, אז כבר אני עושה את השיוף של העיצוב והצורה. אז לכן אני לא משקיעה ברגע שאני מורידה לתלק ג'ל, אני ישר מתחילה בעבודה. וכמובן יצא מהמכונה, ניטרלתי באלכוהול, חיכיתי כמה דקות ואני הולכת לשיופים. אני לוקחת ראש קרחת קרבייד עדין, ממש עדין, אני לא לוחצת, לא מפעילה לחץ, ועוברת בקלות ומשייפת.
תוך כדי זה אני קצת עוזרת לעצמי בפצירות ומסדרת לה פחות או יותר את הצורה שהיא רוצה. קל, פשוט, אין שום בעיה עם ג'לי. עם הסטפ 1 העבודה מאוד מאוד קלה. אני כל כך אוהבת את הג'ל הזה, אבל אתם גם יודעות כי אתן רואות אותי עובדת איתו המון בסרטונים שאני מעלה לערוץ בג'לים. אז אלו הפצירות החדשות שאני עובדת איתם. העליתי את זה לאינסטגרם, אז מי שעוקבת אחריי יכולה לראות. אני מתה על הפצירה הוורודה, הן מאוד מאוד מדויקות בגלל שהן דקות. העבודה איתם היא פשוט מושלמת. איתה אני עובדת יותר באקריל ושיופים מעל. בואו תראו מה זה דיוק, איזה יופי אני יכולה להיכנס איתה ממש עד למעלה. החוכמה לא לעבוד ככה, אלא אני יותר עובדת בקצה, ואז אני יכולה ממש להיכנס איתה. והיא כל כך מדויקת, היא כל כך קלה. פצצה של פצירה, באמת, אני חושבת שזה חובה, חובה. פצירה אחת כזאת על שולחן העבודה. היא מיועדת לפינישים, היא גם רשומה כאן, פיניש פייל. זאת אומרת, זה לא משהו שאתם לוקחות עכשיו ומשייפות איתו את האקריל. אבל הפינישים, להיכנס פנימה ולהיות יותר מדויקת, זה, היא מדהימה, היא פשוט מדהימה. בצירה אהבה זה הרבה יותר קשה וזה פחות מדויק. אז אני מעצבת לה ופותחת לה את הכל עם הפצירה הזאת. זאת מעולה לאקריל, אבל כמו שאתן רואות אני עובדת איתה גם בג'לים. יש לה שני צדדים. אגב, אם אתם שואלות מספר, היא 180 על 240 והוורודה 180 על 220. ככה זה נראה בלי כלום, אחרי שיופים, אחרי שהיבקתי, ממש ציפורן טבעית.